We're honored to have with us today Dani Attar, chairman of Kakal Keren Kayemet Leisrael. This interview will be done in Hebrew, but there will be subtitles for you to understand in English. For a young, dynamic country, 20 years is a significant period of time, which can become a catalyst for a brighter future. But how do we maintain our entrepreneurial and technological leadership 2 decades from now? The Israeli Relocation Plan, KKL-JNF Building the Land of Tomorrow, offers a detailed vision of an intra-Israeli relocation of 1.5 million residents to the Negev and the Galilee. The plan will bring new life to the peripheral areas and turn them into high-tech and innovation hubs. The investment in the Galilee will create an Israeli Silicon Valley, attracting leading high-tech, industry, and research personnel. In the Negev, selected professionals will be incorporated into the development of cyber development zones. With this new plan, the employment market will offer special benefits to employees and a profitable opportunity to employers. Innovative housing solutions will help the expansion of existing residential areas, as well as the creation of new ones, and lead to a dynamic leasing market. The plan will develop and invest in the next generation with an array of quality education institutions. The development of advanced infrastructure and transportation will connect the peripheral areas to the center and make them more accessible. This way, the Negev and the Galilee will become blooming, empowering centers of innovation in just 20 years. So, what will 90-year-old Israel be like? With the KKL-JNF Israeli Relocation Plan, Israel 2040 will be exciting, innovative, and strong. שלום דני, תודה שאתה פה איתנו. שלום וברכה. אני רוצה לשאול אותך בשני מישורים. מצד אחד אנחנו ראינו בתקופה של קורונה משבר גדל בעולם היהודי בכל התפוצות, בארצות הברית ובעוד מקומות בעולם, וגם הרבה דיבורים עכשיו על ההגעה הפוטנציאלית של כ-90 אלף עולים חדשים לישראל מהעולם שיכולים להגיע פה ב-18 חודשים הקרובים. איזה תפקיד משחק קק"ל גם במגרש של יחסי ישראל תפוצות וגם בהגעה של עולים חדשים לישראל? אני חושב שהתפקיד של קק"ל הוא תפקיד מאוד מרכזי בכל התהליך שאנחנו עוברים, אבל אנחנו התחלנו אותו עוד לפני הקורונה. גיבשנו תוכנית מאוד דרמטית, חזון למדינת ישראל, ישראל 2040, שבעצם השאיפה שלנו היא לסייע למדינת ישראל, להביא מיליון תושבים חדשים לנגב וחצי מיליון תושבים חדשים לגליל. כמובן זה מתבסס על רוב אוכלוסיית ישראל, אבל יש משמעות לקליטת עלייה, ואנחנו צופים שבעקבות הרמת הראש של האנטישמיות בעולם, הפעילות של ה-BDS בכל פינה בעולם, שיהיה גל גדול של עולים. אני מקווה שזה יהיה מאות אלפים ולא רק עשרות אלפים, כי אנחנו מייצרים בגליל ובנגב הזדמנויות, והשאיפה שלנו, ביחד עם הפעילות שאנחנו מקיימים עם נפש בנפש בעולם, היא לכוון את כל אותם עולים פוטנציאליים לישראל, לכוון אותם לגור בגליל ובנגב ולבנות להם מעטפת שלמה. אנחנו רואים גם את התפקיד המרכזי של יהדות העולם, לא רק אלה שרוצים לעלות לארץ. יש מאות אלפי יהודים ברחבי העולם שהם אנשי עסקים, פורצי גבולות. אנחנו בונים להם פוטנציאל של ציונות עסקית. אנחנו לא מדברים על תרומות. אנחנו רוצים שאותו יהודי שחי בניו יורק או בוושינגטון או בכל מקום אחר בעולם ורוצה להשקיע, שיבוא להשקיע בגליל ובנגב. הוא ירוויח כסף, אבל הוא גם יעשה ציונות. הוא ייצר מקומות עבודה חדשים, יאפשר לנו לקלוט את העולים החדשים, לעודד אותם לבוא ולגור בגליל ובנגב, אבל בעצם ההשקעה שלו הוא גם שותף להמשך חיזוקה של מדינת ישראל, להמשך ביסוסה של מדינת ישראל, אבל הוא גם יאפשר לעולים החדשים להשתלב גם חברתית וגם כלכלית, כי הם יהיו במקומות עבודה שתואמים את המקצוע שהם רכשו לעצמם, רמת ההכנסה שלהם תהיה טובה, ואז כל המעטפת תהיה קליטה קלה בארץ ישראל שהם באים אליה כדי לבנות דור חדש של תושבים כאן בארץ. אז אם אני עולה חדש, עכשיו יושב בבית שלי בטינק, ניו ג'רזי או מיאמי, פלורידה, ואני צופה בך, איזה תמריצים כלכליים אפשר לקבל או הם יכולים לקבל לקראת התוכנית 2040 הזאת? אני חושב שהשאלה שאם אתה אותו עולה פוטנציאלי, השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, האם אתה תיקלט בסביבה טובה, האם אתה תמצא מקום עבודה עם שכר מכובד, האם לילדים שלך תהיה מערכת חינוך, האם הסביבה שאתה חי בה
היא סביבה מחבקת ותומכת. את זה אנחנו מבצעים היום. יש הרבה תמריצים שהמדינה נותנת אותם. אני מקווה שבעקבות הצפי לגל חדש והתוכנית הזו של ישראל 2040, שהמדינה תגביר את התמיכה שלה גם בהקלות מס וגם בתמיכה במשפחות חדשות של עולים חדשים שמגיעים, אבל לא רק של עולים חדשים, גם אלה שמגיעים מהארץ. סביבה תומכת היא הפוטנציאל שבו אתה גם תגיע למקום, גם תאהב אותו וגם תהיה חלק משותף לצמיחה הכלכלית והחברתית. כי תעסוקה במרכז של התוכנית הזאת. כן, בדיוק. מדברים על הפריפריה, נגב גליל, יש תחושה שבאזורים האלה גוברת פשיעה חקלאית, סליחה, נגד חקלאים ישראלים, גם בצפון, גם בדרום. מה ניתן לעשות פה? ראינו לא מזמן את הסרטונים מצהילים וחיילי צהל מול בדואים. איך אפשר לטפל בסיפור הזה? הגיע הזמן שמדינת ישראל תיקח אחריות גם על אזורי הפריפריה, ואת ידו של החוק תפעיל בצורה משמעותית, כי בהחלט נגעת בקבוצת אוכלוסייה. זה לא נוגע רק בחקלאים, אבל עיקר הפגיעה היא בחקלאים בגליל ובנגב. פעם אחת בגלל אובדן המעמד של החקלאות בעיני הציבור בישראל, בגלל התפיסה הכלכלית שמנחה את המדינה על שוק חופשי ותחרות שהיא לא תמיד תחרות הוגנת ונכונה. הגיע הזמן גם בעקבות המשבר שהקורונה יצרה, ושבו נחשפנו לעובדה כמה מדינת ישראל, הסם התבועה של מדינת ישראל, זקוק לחקלאים כמי שמייצרים את התוצרת המקומית, כמי ששומרים על הגבולות, כמי שנמצאים בפיזור, שבעצם באופן פיזי, משמעותי, יומיומי, הם קובעים את גבולות המדינה, הם מחזיקים את השטחים הפתוחים, הם שומרים על החקלאות ועל הייצור המקומי. הגיע הזמן להחזיר את החקלאות למעמדה הנכון בציונות, העדכנית, העכשווית, ובדרך הזו גם לטפל בפשיעה החקלאית, שהיא הדבר הכי קל. אתה בא, אתה רוצה לגבות פרוטקשן מהאנשים, אם הם לא משלמים לך, אתה שורף להם את המטבילים, אתה הורס להם את העמל כפיהם של חודשים שלמים. פוגעים במסעיות ובבולדוזרים. פוגעים בכל מעגל שאותו חקלאי בודד שנמצא בפיזור ארצי ולא בריכוזי אוכלוסייה מייצר. וזה פוגע גם בתשתיות של מדינת ישראל, זה פוגע ביכולת למלא את המדפים לאורך כל השנה במגוון תוצרת עצום. אני מזכיר לך, מדינת ישראל, בזכות החקלאים, בזכות התרומה של קרן קיימת לאורך שנים, גם במחקר ופיתוח חקלאי וגם בתמיכה בחקלאים, בהכשרות של קרקע, על מנת להפוך כל שדה בור לשדה שהוא בעצם הוציא את התוצרת הטובה ביותר, לקחנו את החקלאות במשך עשרות שנים, ושמנו אותה בקדמת העולם. בכל מקום בעולם באים לישראל ללמוד על פיתוחים חקלאיים, על היכולת לייצר מדונם אדמה אחד בעשרות מונים ביחס למקומות אחרים בעולם. חקלאים מישראל, תמצא אותם באמריקה הלטינית, באפריקה, במדינות רבות, מביאים את קולה של מדינת ישראל, את הקדמה של מדינת ישראל לקדמת הבמה העולמית. הגיע הזמן להחזיר את החקלאים למקומם הטבעי, לתמוך בחקלאות בצורה ראויה למדינת ישראל, כי זה לא מובן מאליו שברמת הגולן יש חקלאים, בעוטף עזה, כל עוטף עזה הוא חקלאים, קיבוצים ומושבים, הערבה, יש רק חקלאים בכל הערבה, מפריחים את השממה, מקומות שבשום מקום בעולם לא מצליחים להפריח אותם ולהפוך אותם לירוקים. אתה מסתובב במדינת ישראל ואתה רואה שבזכות אותם חקלאים שנתמכים לאורך כל השנים על ידי הקרן הקיימת, הם מפריחים את השממה, הם מייצרים חיים בכל מקום שבו נראה שאי אפשר לייצר חיים. הגיע הזמן שמדינת ישראל תחזור חזרה ליסודות שלה, לבסיס שעליו קמה המדינה הזו, לעולם הערכים שההתיישבות היא חלק אינטגרלי ממנו, שזה יצור עצמי, יצור של אסם המזון של מדינת ישראל, שמירה על הגבולות, ביטחון, שלום, אלה הדברים שבעצם מחזיקים אותנו, וזה הדבר החשוב ביותר שמדינת ישראל יכולה לעשות עכשיו. ואני חושב שאתה תסכים שראינו את זה בתקופה האחרונה, לאור המשבר קורונה, שאיך אמר הלל הזקן לפני כ-2000 שנה, אם אין אני לי מי לי. כלומר, אנחנו לא יכולים לסמוך על מי שישלח לנו תוצרת חקלאית, אנחנו צריכים את היכולת לייצר את זה באופן עצמי. כן, בוודאי שאנחנו גם לא יכולים לסמוך לא על יבוא תוצרת חקלאית ממדינות ערב, ולא על יבוא תוצרת חקלאית מטורקיה. הגרעין, הבסיס, החלק המרכזי והחשוב ביותר הוא על חקלאות מקומית. קורונה הוא משבר, אנחנו למדנו וגדלנו על עולם ערכים שאומר משבר הוא הזדמנות.
ככה נבנתה מדינת ישראל, ככה למרות המשברים הגדולים שהיא עברה, בעיקר עם מלחמות לאורך כל שנות קיומה, מהיום הראשון שקמה המדינה עד היום, מאותם משברים היא צמחה והתעצמה והוכיחה לעולם שלמרות הכל אנחנו מסוגלים להיות בקדמת הבמה העולמית. הגיע הזמן לנצל את המשבר הזה ולחזור חזרה לבסיס הערכים שלנו ולעשות קצת סדר בכאוס שנוצר בתוכנו. יושב ראש קק"ל דני עטר, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה. תודה רבה.